טוב, אנחנו עוד ליום חמישי, ראש חודש, שבת, תשע"ד. אנחנו מתחילים פרק רביעי של מסכת מגילה. כן, אמנם רק לדייק, כפי שאמרתי בשבוע שעבר, באמת בנוסחאות העתיקות, מה שמסומן פה כפרק רביעי זה באמת פרק שלישי, והפרק של אישי שסיימנו לפני שבוע זה באמת פרק רביעי, אבל בסדר, אנחנו כבר התחלנו ועשינו מה שעשינו, אז נמשיך על, על סדר הזה. טוב? כן. טוב, נתחיל. בני העיר שמחילו לחובה של עיר, כן? יש לכם את המקום? כן. שוב פעם, בני העיר שמחילו לחובה של עיר. לוקחים בית אמר, בית הכנס, טוב, זה דין. עכשיו יש בני העיר, והם נאלצו למכור רחוב, כן? הם מוכרים את הרחוב, ומקבלים כסף. מכיוון שברחוב יש קדושה, כשהם מקבלים את הכסף, אין להם להשתמש בדמים למכור צורכי חול, אלא חייבים להשתמש בדמים כדי לרכוש צורכי קודש. למה? יש כלל. מעלים בקודש, יש כלל, מעלים בקודש, יש כלל, מעלים בקודש ולא מורידים. עכשיו, אם כן, אתם תשאלו איזה קדושה יש ברחוב העיר? וכי רחוב העיר זה מקום קדוש? מובן השאלה? בסדר, נמשיך במשנה. כתוב בית הכנסת, לוקחים תיבה, למשל, אם מכרו בית הכנסת, אז אסור לרכוש דברי חול, מותר להם לרכוש תיבה, ארון הקודש, להניח שם ספר תורה. זה מובן, בית הכנסת זה מקום של קדושה. אז אתם מבינים, אני עכשיו מכרו בית הכנסת, לא יכולים להשתמש בדמים שקיבלו ממכירת בית הכנסת כדי לרכוש, לא יודע, קאנטרי, כן? או כדי לרכוש גן, זה אסור. אלא צריכים להשתמש לקדושה יותר גבוהה. מה יותר קדוש מבית הכנסת? הטבע. מקום ששמים שם את ספר תורה זה יותר קדוש מבית הכנסת. זה מובן. אבל אני עכשיו חוזר להתחלת המשנה. בעיני העיר שמאכילו רחובה של עיר. עכשיו מאכילו רחוב. אומרים, אסור להשתמש בדמים כדי לקנות דברי חול, אלא בית כנסת. למה? איזה קדושה יש ברחובה של עיר? מובן השאלה? טוב, עכשיו אני אסביר. היה באותם ימים, למשל, כשהייתה תענית ציבור, כן? אז היו בהם המון המון אנשים כדי להתפלל. לפעמים הייתה בסורת, כן? או הייתה מכת הרבה, כן? או דבר. אז היו בהם המון אנשים לבית כנסת כדי להתפלל, ולא היה מקום. אז היו יוצאים לרחובה של העיר, והיו מתפללים ברחוב. בגלל זה, לפי המשנה, רחובה של העיר יש בה קדושה. איזה קדושה? קדושה שמשתמשים בה לתפילה בתעניות ובמעמדות, זה קדושתה. ולפיכך, לפי המשנה, אומנם זה לא הלכה, אבל לפי המשנה, אם מכרו רחוב שמתפללים בה מדי פעם, רחוב שמתפללים בו מדי פעם, אז אסור להשתמש בדמים לסורכי חול, אלא חייבים להעלות. מה יותר קדוש מרחובה של עיר? בית הכנסת. טוב? אז עכשיו זה מובן. אז אני חוזר. בני העיר שמאכילו רחובה של עיר, לוקחים בדמה בית הכנסת. בית הכנסת, לוקחים טבע, מכרו בית הכנסת, לא יכולים לרכוש רחוב, צריכים להעלות בקודש, אז קונים טבע, ארון הקודש. טבע לוקחים בטפחות. בטפחות, כן? טבע לוקחים בטפחות. עכשיו יש, למשל, מכרו טבע, מכרו טבע שמניחים שם ספר תורה, אז עכשיו יש בספר תורה, יש מטפחות. כן, אתם מכירים על הספר תורה, אותם מטפחות משמשים לצורך הספר תורה. אז הדין הוא שאם אני
אם מכרו צבע, אסור לקנות בית הכנסת, למה בית כנסת זה פחות? אלא חייבים להעלות, אז קונים מטפחות, מטפחות ספר תורה. מטפחות, כן, מטפחות, כתוב יקחו, אבל זה לוקחים. מטפחות, לוקחים, ספלים. עכשיו, אם אכלו מטפחות, אותה מטפחות, אז רוכשים ספלים. מה זה ספלים? למשל, קומשים. אתם יודעים, בבית כנסת, כשהקורא קורא בתורה, אז יש חומשים שזה, אז החומשים זה במדרגה יותר גבוהה. לפעמים אנשים לא יודעים את הדין. החומש אסור לשים על גביו דברים אחרים. למשל, להגיד שיש לי חומש, אני כל הזמן אומר את זה לילדים, למה בבית ספר כל הזמן יש להם המון המון ספרים, ובין הספרים יש להם חומשים. אז אני מסביר לילדים שאסור לשים חומשים מתחת לדברים אחרים. למה? חומש זה דבר שבקדושה, זה לעולם צריך להיות רק למעלה ולא למטה, כן? זה דין החומש. אז צריכים להיזהר מאוד בדברים האלו. והנה אנחנו רואים במשנה שהלכה למעשה, אם אדם אוכל מטפחות, הוא לא יכול לקנות אפילו בית כנסת ואפילו ארון הקודש. מה הוא קונה? חומשים. חומשים זה יותר מארון הקודש. זה חשוב. לפעמים גם בבית כנסת, כשהייתי הולך לזה, רואים ילדים משחקים בארון הקודש, הולכים שם מתחת לפרוכת. זה ביזיון. אני לא גבאי של בית כנסת ו... אז אני לא מדבר, אבל זה חילול, זה חילול הקודשים. יש שם ילדים, וההורים שם יושבים, ואיזה חמוד הילדים שלי, וכמה נחמד שהילדים משחקים עם פרוכת בית הכנסת, אולי גם יעשו מזה נדנדה. ריבונו של עולם, זה דברי שבקדושה. אז יושבים שם, והילדים משחקים, וכולנו יושבים כזה אסור. זה אסור, ואסור לתת לילדים לשחק בדברים שבקדושה, שיזכו במשחקים. אם לא יכולים להתאפק, אז לא להעביר אותם לבית כנסת, להשאיר אותם בבית. טוב, אז זה בכל אופן, זה הנושא של חומשים. ספרים, לוקחים תורה. עכשיו, אם מוכרים חומשים, אסור לקנות לא מטפחות, לא טבע ולא בית כנסת, אז מה קונים? קונים ספר תורה. אז הלכה למעשה, נגיד שיש המון חומשים בבית כנסת ורוצים לקנות ספר תורה, אז רשאים למכור את החומשים ולקנות ספר תורה. כן, מובן? ספר תורה זה הגבוה ביותר, אני מבין. כן, נכון, נכון. אז יש היום בימינו שקונים או מוכרים ספר תורה, שיש עניין חדש שהוא קונה ספר תורה. נכון, ודאי. אז מישהו מכר לו את זה. לא, כן, כלומר, הסופר. מה עושים בכסף הזה? כן, ודאי, כלומר, הסופר, לא, הסופר, רשאי לקחת כסף על מחירת ספר תורה, ודאי, נכון, הוא לוקח את הכסף, הוא עושה את זה בשביל האדם מיוחד. למשל, האדם אומר לסופר עכשיו, הוא מקבל אני, שכר. כן, הוא מקבל שכר על, על, על הטרחה, נכון, על טרחתו הוא מקבל שכר, זה לוקח כמה חודשים, אז הוא מקבל שכר על טרחתו, זה מותר. כן, אבל אחרי שאדם קיבל את הספר תורה, הוא לא מוכר את הזמן שלו, לא, הסופר הוא מוכר את הזמן שלו. אבל מי שיש לו עכשיו ספר תורה והוא רוצה למכור את זה הלאה, זה בעיה. אז מה יעשה בספר תורה? אז הוא יכול למכור בית כנסת, הוא יכול למכור מטפחות, הוא יכול למכור טבע, כן? אבל ספר תורה אסור למכור בגלל שזה הקדושה הכי עליונה. אז ספרים לוקחים תורה וזהו. וזהו, זה סוף העניין. אבל אנחנו נראה שבאמת, אחר כך אנחנו בסוגיה, לא השבוע, אבל בסוגיה שבוע אני חושב הבא, אולי קצת נדייק בדברים. טוב, עכשיו, ממשיכים במשנה. אבל אם מאכלו תורה, לא יקחו ספרים, כן? יש לזה קדושה נמוכה. ספרים לא יקחו מטפחות, כן? מטפחות לא יקחו טבע. טבע לא יקחו בית הכנסת. בית הכנסת לא יקחו את הרחוב. טוב, זה כל זה מובן? וכן במותריהם, מה זה וכן במותריהם? למשל, נגיד שבאמת עשיתי ככה. אני עכשיו, אדם עכשיו מכר את הטבע, כן? והוא קנה מטפחות. טוב, נגיד שנשאר לו כסף. אז הוא אומר, אני קניתי מטפחות. הטבע עלה 10,000 שקל. המטפחות קנה ב-5,000 שקל. אז הוא אומר, אז יש לי עוד כסף, אני אשתמש בכסף שנשאר לדברי חוב. זה גם אסור. זה אסור. למה? הקדושה של הדבר שמחר זה עובר לכסף, ומהכסף זה עובר לחפץ החדש. עכשיו ככה, נגיד שמחרו בית הכנסת, אז קדושת בית הכנסת עכשיו עוברות לדמים, כן? עכשיו אותם דמים, נגיד שאם הכסף קנו טבע ונשאר קצת, אבל הדמים שנשארו זה עדיין בקדושתם, כן?
אז הוא לא יכול להגיד, מכיוון שקניתי תיבה, עכשיו יש לי מותה, אז המותה אני אשתמש בזה לא יכול. לא! המותה זה גם קדוש, מובן? זה כמו מעות מעשר שני. ברגע שחללתי את המעשר שני על המעות, המעות יש אומרת את הקדושה של מעשר שני. וכבר אסור להשתמש באותם מעות לסולחי חול, אלא חייב להשתמש בהם כדי לקנות פירות ומאכלים ומעדנים בירושלים. זה קדושת מעשר שני. מובן? אז טוב, זה סוף המשנה. משנה, הרבה הלכה למעשה. אנחנו בעזרת השם, אולי בשבוע הבא נקנה קצת יותר לפן ההלכתי, ויש פה שאלות ותשובות, בעניין מכירת בית הכנסת ועוד ועוד, אז יש פה הרבה דברים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שלכם. טוב, גמרא. שאלה קטנה. כן, בבקשה. לגבי עכשיו התה ששתית, אני שמעתי, אני לא יודע אם אני הבנתי נכון, שכשיש משקה שהוא מאוד חם, אז לא מברכים עליו, צריך לשאול. לא, אחרונה. סליחה? אחרונה. ראשונה תמיד אומרים, אחרונה לא אומרים. לא, בגלל שאי אפשר ללגום לגימה, משהו כאילו מספיקה, אז... כן, אז רק הלכה למעשה, כשאדם שותה משקה חם כמו תה, או אפילו גלידה, שזה קר מאוד, שגם זה, אז מברכים ברכה ראשונה, אבל לא מברכים ברכה אחרונה. מכיוון שברכה אחרונה מברכים על דבר כששותים בכמות או אוכלים בכמות מסוימת תוך זמן מוגבל. אבל ברכה... לפניה ודאי שמברכים, כן. אם זה רותח, כן, כן, נכון. כן, כן, לא, לא, הכוונה היא אם זה לא ראוי לאכילה, ואדם למשל שף, והוא טועם את זה בגלל שהוא רוצה לטעום, אז על זה לא מברך, אבל זה אני טועם בגלל שאני נהנה, וזה גם זה, כן. טוב, עכשיו אנחנו בגמרא. טוב, יש פה איזה קטע קצר, שזה הבהרה של דבר במשנה. בעיני העיר, שמחירו רחובה, של עיר, כן? אמר בא ברבר חנה, אמר בי יוחנן, זו דברי רבי מנחם בר יוסה, סתימה, זה לא סתומתה, זה סתימתה, שוב פעם, זו דברי רבי מנחם בר יוסה, סתימתה, אבל החכמים אומרים, הרחוב אין בו משום קדושה, טוב, מה זה? אתם רואים, כשרבנו הקדוש ערך את המשניות, הוא סתם את רוב ההלכות שבמשנה לפי שיטת רבי מאיר. סתם משנה זה רבי מאיר. טוב, רבי מאיר הייתה לו קולקציה של ברייתות, על פי הסדרים האלה גם כן, ורבנו הקדוש השתמש באותה קולקציה מדי פעם, סתה מדברי רבי מאיר והשתמש בשיטות אחרות, כהנה וכהנה. עכשיו, כשרבנו הקדוש סתם את המשנה, הוא לא הודיע לנו אם זה שיטת רבי מאיר ואם זה שיטה אחרת, לפעמים סתם את זה כרבי עקיבא, כן? לא מודיע לנו. אבל מה הטעם שרבנו הקדוש סתם את המשנה למשל פה? כמו שיטת רבי מנחם בר יוסף, מה הטעם? בגלל שהוא פסק הלכה כמו רבי יוסף, רבי מנחם בר יוסף. כלומר, מה רבי מנחם בר יוסף אומר פה? שרחובה של העיר יש בה קדושה, נכון? ככה כתוב, בעיני העיר שמכירו רחובה של העיר. אז זה שיטת רבי מנחם בר יוסף. אז רבנו הקדוש הוא קיבל את שיטתו, ולפיכך הוא סתם את המשנה כמו שיטת רבי מנחם בר יוסף. טוב, מה קרה? אחר כך יש מהדורה קמה של המשניות, ויש אחר כך מהדורה בתרה. הם היו עוברים על המשניות, רבנו הקדוש ובתינו, והיום מדי פעם היו רואים שדברים שאמרו בהתחלה אינם ראויים, והיו משנים את הדברים. כן, הבתין, לא רבנו הקדוש, זה בדין הגדול שבישראל, כן? טוב. עכשיו, זה דוגמה אחת של שינוי. מה קרה? בהתחלה רבנו הקדוש הסכים שרחובה של עיר יש בה קדושה, ואסור למכור רחובה של עיר, אלא אם כן משתמשים בדמיו כדי לקנות בית הכנסת. אחר כך שינה את דעתו. עכשיו, מה יעשה רבנו הקדוש? הלא, הם היו לומדים את המשניות בעל פה.
אבל לא יכול עכשיו סתם לקרוא את המשנה ולהגיד מהיום תלמדו דבר אחר בעל פה. זה מסה אדירה של חומש, היו לומדים בעל פה. אז הוא לא היה נוגע במשניות. אלא, למשל פה, מה עשה? היה לו תלמיד, והוא נתן להם מסורת. מה המסורת? הוא אומר, המשנה הזאת, זה לא רבי מאיר, זה רבי מנחם בר יוסף. ואומר איגרת של עיר הגאון, אומר רב של עיר הגאון, ואיגרת של עיר הגאון. הוא מסביר כלל חשוב מאוד בפסק הלכה. כל מקום שכתוב שמשנה זו היא רבי פלוני סתימתה, לא רבי מאיר, אלא רב אחר, הלכה לא כאותה משנה. פירושה דבר שרבנו הקדוש שינה את דעתו, והוא כבר לא פוסק הלכה כמו אותו תנא, שהוא בהתחלה פסק כמותו, הוא שינה את דעתו, וכדי להודיע לנו שהוא שינה את דעתו, הוא אומר, רק שנייה, אתם יודעים המשנה הזאת? נכון שזה סתם משנה, והייתם חושבים שזה רבי מאיר, זה לא רבי מאיר, זה רב אחר. ואני מודיע לכם שזה רב אחר, למה? שכל אחד עכשיו ידע הלכה למעשה, איך פוסקים. איך פסק הרמב״ם, וכל הפוסקים, שמותר למכור רחובה שלי, לא כמו המשנה. מותר למכור רחובה שלי, מובן? טוב, זה כלל מאוד חשוב בהבנת הגמרא. לא הבנת. אז הנה, אני אחזור על זה. הוא מציין את השם כדי שידעו שזה לא לפי זה? כן, נכון. הוא, כשהיה צעיר, הוא ערך את המשנה, נכון? הוא בית דינו. טוב. אחר כך, לפעמים אדם משנה את דעתו. כן, אדם מעיין בהלכה, זה קורה הרבה. אני לא מכיר חכם גדול אחד שלא משנה את דעתו מצעירותו למזקנותו. למה אדם שכל הזמן מעיין בתורה ולומד ולומד ולומד, כל הזמן, ביתו אומר רק שנייה, אני חזרתי בי בדין הזה, עכשיו אני פוסק ככה. זה דבר מאוד טבעי. מה קרה? כשרבנו הקדוש היה צעיר, הוא הסכים עם רבי מנחם בר יוסף, והוא פסק הלכה למעשה, אין מוכרין רחובה של עיר, אלא אם משתמשים בדמים לצורך קדושה. אבל אחר כך הוא שינה את דעתו. הוא אמר לו, זה לא עדין. עכשיו, יש בפניו שתי אופציות. הלא, הוא כבר הלך את המשנה. ומה כתוב במשנה? כתוב, בני העיר שמחירו רחובה של עיר לוקחים בדמה בית הכנסת. עכשיו, מה היה יכול לעשות? היה יכול לעשות שינוי במשנה עצמה, ולמחוק את כל המשפט הזה. במקום להתחיל את המשנה, בני העיר שמחירו רחובה של עיר לוקחים בדמה בית הכנסת, היה יכול להתחיל, בני העיר שמחירו בית הכנסת לוקחים בדמה טבע. אבל מה הבעיה במחיקת משפט מהמשנה? הבעיה היא שאנשים היו לומדים את זה בעל פה, והיו מלמדים את זה בעל פה לתלמידים, והתלמידים הולכים לכל העולם. ועכשיו מה יהיה? תלמידים, קבוצה אחת של תלמידים יגידו, לא, כתוב במשנה, בני העיר שמחירו רחובה של העיר. קבוצה אחת של תלמידים אומרים, לא, מה פתאום, זה לא נכון, הוא שינה את דעתו. אומרים, מי אמר לך שהוא שינה את דעתו? אנחנו לא שמענו שהוא שינה את דעתו, יש לך איזה ראייה, ועכשיו התחילו כל מיני נוסחאות במשנה. אז מה הוא עשה? הוא לא שינה את נוסח המשנה, הוא השאיר את זה. בני העיר שמחירו רחובה של העיר, לוקחים בדמה בית הכנסת. לאף אחד שהוא לא פוסק ככה, מה הוא עשה? במקום זה הוא עשה מה שקוראים באנגלית footnote. הערה שוליים. מהי הערת שוליים על המשנה, וזה מה שאנחנו קוראים פה? המשנה הזאת, שאתם חושבים שזה סתם משנה, ואתם בטח גם חושבים שאני פוסק כמו המשנה הזאת, לא, אני לא פוסק כמו המשנה הזאת. זה שיטת רבי מנחם בר יוסף. אז למה אומר לנו מי הוא התנא של המשנה? אז כלל, זה כלל מאיגרת של עיר הגאון. כל זמן שכתוב בגמרא שמשנה מסוימת סתומה כמו רבי פלוני, כדי להודיע לנו שרבנו הקדוש לא פוסק כמו אותה משנה, הוא חזר בו, והוא כבר פוסק נגד אותו תנא. זה כלל בהבנת המשניות. זה הרבה מקרים. לא, לא, לא. שבגמרא אומרים, זה דברי רבי זה. לא, לא, במשנה. לפעמים בברייתא, אתה מדבר על הברייתא. כשכתוב על המשנה, זו דברי, למשל, במסכת מגילה. כמה פעמים ראינו את הדבר הזה, זו דברי רבי פלוני סתימתה, בכל המסכת, פה ובדף ב' עמוד א', שכתוב על המשנה הראשונה של מגילה נקראת ב-11, ב-12, ב-13, ב-14, ב-15, כן? זה כתוב במשנה, זו דברי רבי עקיבא סתימתה, כדי להודיע לנו שזה לא הלכה כמה המשנה.
הלכה כמו רבי יהודה, אני לא יודע אם אתם זוכרים, ששם כתוב שרבי יהודה אומר, מתי מקדימים ליום הכניסה, אם יש ישראל מלכות, אבל אם אין ישראל מלכות, לא מקדימים ליום הכניסה, ואיך הרמב״ם פסק הלכה למעשה, לא כמו את המשנה, אלא כמו רבי יהודה, פעמיים, זה פעם שני. אז זה לא כל מקום, זה קורה מדי פעם. רגע, גם שם היה כתוב סתימתם? כן, זה דברים, כל אחד ילך סתם לרווח העניין. תסתכלו בעמוד הראשון של המסכת. כן. כתוב למה... כן, ממש שלוש שורות לפני שורה האחרונה. גם אמר רבי בר חנה, אמר רבי יוחנן, שלוש שורות לפני שורה תחתונה. זו דברי רבי עקיבא סתימתא. אותו דבר. אבל חכמים אמרו, בזמן הזה הועילו מסתכלים או הועילו מסתכלים בה, הם קוראים אותה אלא בזמן ה... טוב, אז זה פעם, אז זה לא כל הזמן שרואים את הדבר הזה. בברייתות רואים את זה הרבה, אבל לא במשניות. אז זה כלל חשוב, כלל חשוב. אז אתה יודע, זאת אומרת שההלכה לא כמו המשנה. טוב, נמשיך. אנחנו עדיין באותה הערה. אבל חכמים אומרים, חכמים חלקו על רבי יוסף, רבי מנחם בר יוסף. וחכמים אמרו, הרחוב אין בו משום קדושה. חכמים אמרו, רחוב אין בה קדושה. ורבי מנחם בר יוסף, מה טעמה? מה טעמו של רבי מנחם בר יוסף שהוא פוסק ש... הרחוב יש בו קדושה, הואיל והעם מתפללים בו בתעניות ומעמדות, כפי שהסברתי, שאמרנו שהיו מתפללים בו בתעניות ומעמדות, ובגלל שמתפללים בו בתעניות ומעמדות, הוא אמר, יש בו קדושה. אבל זה לא הלכה. ורבנן, שאומרים שלא, אין בו קדושה, הוא אקראי בעלמה הוא. אומרים, הוא אקראי בעלמה הוא, אני קורא את הנוסח המדויק, מה זה אקראי בעלמה? נכון שלפעמים מתפללים ברחוב. אבל זה בדרך אקראי. עכשיו למשל, לפני כמה לילות הגעתי מאוחר בלילה ולא היה כבר מניין. אז מה, אני לא התפלל ערבית? התפללתי ערבית, ודאי. התפללתי ביחיד. אז כל אלף, אם האדם נמצא במצב אנוס, הוא לא יכול להתפלל במניין. יש אנשים שחושבים, הוא לא יכול, אסור להתפלל. מה אתה אסור להתפלל? זה מצווה, זה חובה להתפלל. נכון, שזה מצווה חשובה להתפלל ברבים. מי שלא הספיק להתפלל ברבים, יש להתפלל ביחיד. אז התפללתי בבית. טוב. מה, הבית עכשיו יש שם קדושה? בגלל שהתפללתי שם. אסור למכור את הבית, זהו, זה בית כנסת? מתי שלא? אז אותו דבר, רחובה של העיר. נכון, לפעמים מתפללים ברחוב, אבל רחוב זה רחוב. כן, יש שם עוברים ושבים, יש שם חנויות, יש שם עגלות. זה לא מקום של קדושה. זה שיטת לך בהלכה כחכמים. מובן, אז זה ה... רק זה, טוב, בסדר. הרב, מה קורה שלפעמים כל השנים לוקחים מקום מתנס, משהו דומה, ועושים מהם בבית הכנסת בשבתות ובחגים, ובאמצע השבוע מתנהגים בו כבית ספר ומשהו דומה. שאלת על שאלה מאוד טובה, ואנחנו בסוגיה שנקרא, ואולי גם בשבוע הבא אנחנו נראה דברים, באמת, זו שאלה מאוד, מאוד הלכה למעשה. זה בדיוק... כן, כן, נכון, אז ביו, אז מה אנחנו נעשה? אז זה באמת, זה שאלה הלכה למעשה, כי הוא קורא המון, שמתחילים במניין בבית של מישהו, מתחילים מניין בבית ספר, או זה, נכון, כן. כל בתי הכנסת פה, אני פה מעל 24 שנים ברעננה, כולם קמו בפרוזדור של בית ספר בית. פרוזדור של בית ספר. כן. טוב, מעניין. ארץ ישראל היא לא נחשבת כמקום קדוש? לא, ודאי, יש קדושה, יש קדושה בארץ ישראל, אבל הקדושה של ארץ ישראל זה שהשכינה שורה בארץ ישראל, נכון? יש פה השכחה פרטית, יש פה השכחה מיוחדת, אבל זה לא שמשתמשים בה לצורך קדושה. הבית כנסת זה כלי, להבדיל, אני לא חושב לא רוצה לבזות, אבל אני אומר, זה כלי שמשתמשים בו לעניין, שכל המטרה של הבית כנסת זה לקדושה. הבית כנסת נבנה כדי שאנשים יוכלו להתפלל ביחד וללמוד תורה ביחד. כן? אבל אי אפשר להגיד על זה, למשל בית, או מתנס, או זה. מתנס, או בית ספר, זה גם ארץ ישראל. יש פה אנשים, יש פה צריך, אנשים עובדים את האדמה, אנשים עובדים, אנשים זה. מובן? טוב. עכשיו אנחנו נתחיל סוגיה חדשה. עכשיו זה הערה, מין הערה על המשנה. סיימנו את ההערה,
ועכשיו אנחנו מתחילים סוגיה חדשה. טוב, אני, לפני שנתחיל את הסוגיה, אני אפרט בפניכם את הסורתא דשמעתא, את סורת הסוגיה. כדי שכולכם, לפני שאפילו נתחיל את הסוגיה, תראו את הצורה של הסוגיה, וזה יהיה ברור, ואחר כך אנחנו נתחיל לתת לזה תוכן. בסוגיה שלנו ישנם שלושה חלקים, כשבכל חלק יש שני מיני חלקים. אפשר להגיד את זה בעברית, מיני חלקים? המצאתי מילה חדשה? תתי חלקים. שתי חלקים? תתי חלקים. תת חלקים. תת חלקים, אז לא מיני חלקים, אמרתי אולי עכשיו ישים אותי במלון, במילון. אתה אפילו עכשיו לאקדמיה, the academy for, איך אומרים? האקדמיה ללשון. חשיבות, תקבל איזה אולי פרס. טוב, אז אמרנו שני חלקים, כשבכל חלק יש שתי תת חלקים, כן? טוב, בסדר. I stand corrected. אוקיי. החלק הראשון. החלק הראשון זה ייתן לנו חידוש. יש שני סוגי בית הכנסת. יש בית כנסת של קרחים, ובית כנסת של כפרים, כן? כן? ובהקשר הזה אנחנו נביא שתי אמרות של אמוראים. זה כל החלק הראשון. שתי אמרות של אמוראים, שאותן אמרות נועדות ללמדנו שיש הבדל. יש בתי כנסת של קרחים, או ערים גדולות, ויש בתי כנסת של כפרים, חלק א', חלק ב'. חלק ב' יביא שתי ברייתות, שכל ברייתה נועדה לסתור את אותו חילוק שאמרנו. כלומר, אנחנו נביא שתי ברייתות, שזה יהוו קושייה על החלק הראשון, שבחלק הראשון אמרנו שיש הבדל בין בתי כנסת של כפרים וקרחים, בחלק ב' אנחנו נשתדל לסתור את זה, אבל זה לא יצליח. זה לא יצליח, אני לא נותן לכם את סוף הסרט. אני יודע אם זה טוב או לא. וחלק ג' גם כן אמרנו שני תת חלקים, שתי ברייתות, כן? שאותן ברייתות הן לא באות ללמד אותנו את עיקר דין בית כנסת, שזה על זה אנחנו דמים, אלא משהו בקשר לבית המקדש, ואתם כבר תראו איך זה, אותו עניין של בית המקדש קשור בכלל עם מה שאנחנו לומדים. זה כל הסוגיה, בעצם. אתם כבר יכולים עכשיו ללכת לבית ולהגיד למענו סוגיה שלמה ולדעים מה כתוב לזה. אוקיי, בסדר, עכשיו אנחנו בחלק א', טוב? חלק א', אמרנו שאנחנו נמצא שתי אמרות של אמוראים שנחלק בין בתי כנסת של כפרים ובתי כנסת של קרחים. טוב, נתחיל. בית הכנסת, לא, קרחים טבע... אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן. טוב, קודם כל, איפה אנחנו בכלל? רבי יונתן, בדרך כלל כשרואים רבי יונתן בגמרא, זה רבי יונתן תנא, thank you Joey, שהוא דור רביעי של תנאים לפני זמנו של רבנו הקדוש, כן? בימי רבי יהודה בן בטרה, חברו של רבי הושעיה. טוב, אבל פה זה אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן. עכשיו, רבי שמואל בר נחמני הוא אמורה, הוא לא תנא, והוא אמורה דור שני. כן, רק שנייה. כן, נכון. אז השאלה היא איך זה שרבי שמואל בר נחמני מעביר דבר בשם רבי יונתן, אלא יש עוד רבי יונתן, יש רבי יונתן שהוא אמורה, דור ראשון לאמוראים, מארץ ישראל, והיה לו תלמיד, ושם התלמיד שלו היה רבי שמואל בר נחמני, אלא שאותו רבי יונתן, השם שלו המלא זה רבי יונתן בן אלעזר. אותו רבי יונתן בן אלעזר, זה הרבי יונתן של סוגייתנו, שהוא היה גם חבר של רבי יהושע בן לוי. רבי יהושע בן לוי ורבי יונתן בן אלעזר היו באותו דור,
למד משניהם רבי שמואל בן נחמני. אז רבי, עכשיו אתם מבינים, אז זה מאמר של אמורה. באיזה מקום בעולם זה היה? לא בפיטסבורג, לא בבולטימור, לא בפריז, זה היה בארץ ישראל. טוב, אז עכשיו אנחנו קוראים את הדברים. אמר רבי שמואל בן נחמני, אמר רבי יונתן, לא שנו אלא בבית הכנסת של כפרים, אבל בית הכנסת של קרחים, כיוון דמעלמא אתו לה, למה עשו מזבני לה? דהבה לה, דרבי... טוב, אני חוזר על זה שוב פעם, ואני אסביר את זה. אמר רבי שמואל בן נחמני, אמר רבי יונתן, לא שנו אלא בית הכנסת של כפרים. מתי אמרו במשנה, אמרנו במשנה שמותר למכור בית הכנסת, נכון? זה מותר. אלא שחייבים להשתמש בדמים כדי לקנות דבר שקדושה יותר גבוהה. מתי מותר למכור בית הכנסת? לא שנו מה שאמרנו במשנה, אלא בית הכנסת של כפרים. אם מדובר בבית כנסת, שזה באיזה כפר קטן. מסביר. אבל בית הכנסת של קרחים, כיוון דמעלמא אתו לה, למה עשו? מזבני לדאבה לדרבי. טוב, אבל אם זה בית הכנסת של קרחים, כלומר של עיר גדולה, כמו ניו יורק סיטי, כמו פריז, כמו מילאן, שיש שם המון אנשים, כיוון דמעלמא אתו לה, מכיוון שבאים אנשים מכל מיני מקומות, כלומר בית כנסת של קרחים זה לא כמו בית הכנסת של כפרים. בית כנסת של כפרים, למי זה נועד? זה לא נועד, זה נועד לאנשי הכפר, האנשים שגרים בכפר. אותם אנשים בנו את הבית כנסת כדי להתפלל בה, אבל אין אנשים שמבקרים. אנשים לא באים, לא מבקרים. אבל בית כנסת של קרחים, כשבנו את הבית כנסת, בנו את הבית כנסת על דעת כל העולם כולו, שאלו זה קרח, וקרח קרח, זה מקום שבאים אנשים מכל העולם, ועכשיו יבוא איזה יהודי והוא חשב שיש פה בית כנסת, והוא שמחה דעתו שיש פה בית כנסת, והוא אומר שאין פה בית כנסת. אז כיוון דמעלמא אתו לה, מכל העולם באים לאותו קרח, למה עשו מזבני לה? אסור למכור, דאבה לידי רבים. איך אתה יכול למכור את זה? הלא זה לא שלך, זה של כל ישראל. מובן? אז שוב פעם, זה חילוק מאוד חשוב. יש מקומות שאין שם יהודים, שאין שם יהודים באים, עוברים ויוצאים, נכנסים ויוצאים, אלא זה מקום, באותם ימים היו מקומות נדחים כאלו שהיו יהודים גרים שם, והיהודים האלה הם שמשתמשים בבית כנסת. אז זה מותר למכור, למה? אם באה הקהילה ואומרת, אנחנו רוצים למכור את בית כנסת, זה בית כנסת שלהם, זה נכס שלהם, אדם רשאי למכור את נכסו. אבל אם זה מקום שבנו את הבית כנסת בקרח גדולה, לא, לא בנו את זה לאנשי הקרח, בנו את זה לכל ישראל. עכשיו, אתה יכול עכשיו ללכת לכל יהודי ויהודי בעולם ולבקש, אני רוצה רשות למכור את הבית כנסת. איך תגיע לכל יהודי בעולם? זה דבר בלתי אפשרי. אז אסור למכור בית כנסת של קרחים. מובן? זה הדין, זה הלכה למעשה, זה הלכה פסוקה. זה... טוב. זה מאמר ראשון. איפה זה נאמר? המאמר הזה? בארץ ישראל, נכון? מי, האם בבבל הסכימו לדבר? אולי בבבל לא הסכימו. אז עכשיו אנחנו נביא מאמר אמוראים של אמורה מבבל, כדי להראות שגם בבבל קיבלו את הדין הזה, קיבלו את החילוק הזה בין בית כנסת של כפרים ובין כנסת של קרחים. וחרבים, זה הלכה למעשה. אם לא היינו מביאים את ההלכה שגם את המאמר של בבבל, אולי לא הסכימו שם. אז הנה עכשיו נביא. אמר רב אשה, רב אשה, היה, הוא ביחד עם רבנה, הם חתמו את התלמוד הבבלי, כן? רב אשה היה ראש ישיבה סורה, הוא היה נחשב לאחד מראשי הישיבות הכי חשובים שהיו בכל ההיסטוריה של האמוראים. הוא נתמנה להיות ראש ישיבה בגיל צעיר מאוד, מי יודע באיזה גיל היה? 18? לא, לא בדיוק, אולי מישהו אחר. רועי, ג'וי, ספר הקבלה. לא, 14, כן, נכון, היה בן 14 שנה, אתם יכולים לתאר מה זה, זה לא היה זמן שלא היו חכמים, היו גאוני עולם, כן, הראש ישיבה לפניו היה רב פאפה, הראש ישיבה לפניו היה רבה, פתאום בא אחד בן 14, היה
מה זה גאון שאי אפשר לתאם מה זה גאון. בן 14 שנה היה לו שישיבה. אז אמר רב השם, הוא אומר ככה, היי בכי נסתר דמתה מחסיה, אף על גב דמעל מעטולה, כיוון דעדתה דידי כעתו, איבאנה מזבנין על ה... טוב, אני קורא שוב פעם. אמר רב השם, היי בכי נסתר דמתה מחסיה, יש בית כנסת במתה מחסיה. טוב, אז אני אסביר לך, בדרום, אני אסביר לכם, בדרום בבל, מה שקוראים היום עיראק, יותר לכיוון קווייט, אבל על יד הנהר, על יד הנהר עדיין, יש שם מחוז בשם סורה. עכשיו, לעולם, היו כמה ישיבות בבבל, היה בנהל דעה, אחר כך בנהל דעה, עברו כולם לפום בדיטה. ואז היו שתי ישיבות. ישיבת סורה וישיבת פומבדיטה. טוב, בסדר. ישיבת סורה הייתה בעיר סורה. מה קרה? כשרב אשה נתמנה לראש ישיבה, הוא היה מאותו מחוז, אבל המקום הספציפי שלו היה מתה מחסיה. מתה מחסיה זה חלק מסורה. כך אומר הרב של עיר הגאון באיגרת של עיר הגאון. זה כמו למשל יש ניו יורק סיטי. אז ניו יורק סיטי זה יש שם 5 boroughs, כן? יש שם קווינס, ברוקלין, סטאטן איילנד, דה ברונקס ומנהטן. עכשיו מנהטן, לפעמים קוראים למנהטן ניו יורק, כן? או לפעמים קוראים ניו יורק סיטי, זה כל האזור הזה. כל האזור הזה קוראים לזה ניו יורק סיטי, כן? I'm going to New York today, אני גם בברוקלין, I'm going to the city today, I'm going to New York, but you live in New York City. אבל זה כאילו, אז זה אותו דבר, מתה מחסיה זה סורה, אבל זה לא בדיוק המקום של הישיבה. היה מקום שהישיבה הייתה שם, מה קרה? כשרב השן התמנה לראש ישיבה, הוא העביר את הישיבה למטה מחסיה. בגלל שהוא היה כל כך חשוב וגדול בתורה, כולם העריכו אותו, אז כולם אמרו, אנחנו מקבלים. אז כולם עברו למטה מחסיה, שם העביר את הישיבה. שם עשה שם, עשה שם את כנסת חשוב מאוד. עכשיו, היה מנהג, כל זה מאיגרת שלי אגב, היה מנהג, שפרשת לך לך, היו באים כל הישיבות, כל החכמים, כל התלמידים, והיו הולכים לריש גלותה. איפה שהריש גלותה נמצא, היו הולכים לבקר אותו, והיו עושים שבת ביחד, דין תורה וזה, הפרשה לך לך. אז כולם היו הולכים להם, לאותו בית כנסת. וזה היה כל הזמן, לדורי דורות, היו כולם הולכים לאיפה? לריש גלותה. עכשיו, כשרב אשה נתמנה לראש ישיבה, כולם הכירו בו כגדול, משהו חריג בגדולתו. אז הם ביטלו, שינו את המנהג, סליחה, הם שינו את המנהג, ובמקום ללכת למקומו של הריש גלותה, אולם, וגם הריש גלותה בכבודו בעצמו היה הולך לעשות כבוד לרב אשר, והיו הולכים לרב אשר. היו הולכים והיו עושים שבת שם. זה כבוד התורה, זה כבוד אמיתי. כן? זה כבוד התורה, ככה צריך להיות. טוב, בסדר גמור. אז אפילו הריש גלותה היה עושה את זה, מה קרה? אז הוא אומר, אמר הרשע, היי בקניסתא דמתה מחסיה, אותו בית כנסת שמתה מחסיה, שזה מקום חשוב, מרכזי. הוא אומר דבר, פלא. אבל גם דמעל מעטולה, הלא כולם באים מכל העולם לבית כנסת, עובדתית, כפי שתיארתי לכם, היו באים בפרשת לך לך, והיו באים לרב אשר, ללמוד איתו תורה. כיוון דעדתא דידי כעתו, למה הם באים? באים בגללי. לפני שרב אשר היה שם, היה שום דבר, היה איזה, לא יודע, איזה עיר בגליל, תתנו לי איזה שם של איזה מקום שאף אחד שמע עליו, לא יודע, בילרין, לא יודע מה, אבטיחים. מה זה מתה מחסיה? אף אחד לא ידע מה זה מתה מחסיה, לא ידעו שום דבר מתה מחסיה. פתאום רב אשר שם, במקרה הוא נולד שם, הוא אוהב את מתה מחסיה. אז הוא עושה שם בית כנסת, כולם הולכים שם. אז אולי תגידו שזה כמו בית כנסת של קרחים, שכולם אומרים, לא, זה לא נכון, הם באים בגללי. אם באים בגללי, כיוון דעדתא דידי כעתו, הם באים בגללי, רוצים להיות איתי, אי בעיינה, אם אני רוצה, מזבנין עלה, יש לי רשות למכור את הבית כנסת. כמובן, צריך להשתמש בדמים כדי לקנות תיבה, נכון? זה אנחנו גם יודעים. אבל הוא אומר, זה לא בית כנסת של קרחים, הכל תלוי בי. ואני יכול ללכת עכשיו לעיר אחרת, ויציקו ללכת למתמחסיה, וללכת, ילכו איפה שאני הולך. כן? אז איפה שאני הולך, זה הבית כנסת.
אני יכול למכור. טוב, אז הנה, זה שני האמרות של אמוראים, שאני הבטחתי לכם שיהיו בחלק א', איזה חלק אנחנו עכשיו? חלק ב', ומה נראה בחלק ב'? אמרנו שאנחנו נביא שתי ברייתות, שאותן ברייתות לכאורה יסתרו את החילוק הזה. טוב? טוב, נמשיך. מטיבי אמר רבי יהודה, מטיבי זאת אומרת אני בא עכשיו, אני מביא ברייתה שהיא באה לסתור את האמור למעלה. מטיבי זה אני עכשיו בא לסתור את מה שאנחנו אמרנו. כן, זה מלשון להושיב, כן? מושיב נדיבים אחור, I'm gonna push you away, כן? כן, אני גדול, אני יכול לדחוף, אז אם אתה זה. אז מטיבי, אני עכשיו בא לדחוף אותך. מטיבי, אמר בי יהודה, פנה. זה ככה כתוב בברייתא, מה עשה בבית הכנסת, שכתוב תורסיים, זה של תרסיים, שוב פעם. אמר בי יהודה, מה עשה בבית הכנסת של תרסיים, שהיה בירושלים. שמחרוה לרבי אלעזר, כתוב רבי אלעזר, זה לא רבי אלעזר כזה, זה צריך להיות שמחרוה לרבי אלעזר בן עזריה. טוב? מעשה שהיה ככה היה. היה שם בית כנסת של תרסיים. מה זה בית כנסת של, של תרסיים? היו אנשים שהיו עוסקים במלאכת הנחושת, כן? ואנשים שעוסקים במלאכת הנחושת, יש ריח רע בעבודה, אני לא מכיר את זה אני כל כך, אבל כן שיש ריח רע באותה, בנחושת, בזה. אז עכשיו מה קרה? אותם אנשים, מכיוון שריחם רע, לפעמים זה לא היה נעים שעכשיו באים לבית הכנסת. למה? כשאדם בבית הכנסת, הוא צריך לשמור שהוא יהיה נקי, נכון? הוא לא יכול לגרום ל... לא לרעשים, אבל גם לא לריחות. אז עכשיו אותם תרסים, מכיוון שהיו אנשי נחושת, היו נכנסים בית הכנסת, זה לא היה כבוד הסיבוב. מה עשו בסופו של דבר? הם עשו לעצמם בית כנסת, בית כנסת של תרסיים. למה? אם אתה תרסי, זה לא מפריע לך הריח, אתה מכיר את זה ואתה רגיל לזה, וזה בכלל לא מפריע, כן? אז מה אכפת? אז הלך. אז עשו לעצמם בית הכנסת. אז מה קרה? היה בית כנסת של תרסיים, איפה זה היה? היה בירושלים. וירושלים זה קרח, זה לא כפר, זה מקום מרכזי מאוד. באים שם מכל העולם כולו, וחייבים לבוא לירושלים, אין דבר יותר מרכזי מירושלים, נכון? מה קרה? מחרוה לרבי אלעזר בן עזריה. עכשיו אתם מכירים רבי אלעזר בן עזריה, רבי מרביה, כי היה עשיר גדול. הוא קנה את הבית כנסת, כן? ועשה בו כל סר אחר, עשה מה שעשה, סורכי חול. כן, אני רצה אולי איזה מקום על יד ה... על יד בית המקדש, על יד השיחה, על יד הסנדרים, לא יודע מה. אז קנה לעצמת הבית כנסת ועשה זה. לא הקפיד שישתמש בבית כנסת לצורכי קדושה. אז זה סוף הברייתא. זה הוא היה צריך להקפיד, הוא קנה. לא, אבל הוא... כן, זה, מכיוון שזה בית כנסת של קרחים, מה שלמדנו, בחלק הראשון זה של בית כנסת של קרחים אסור לבטל בגלל שאנשים באים מכל העולם ודעתם סמוכה סומכת על זה שיש שם בית כנסת, נכון? אסור למכור. אז אסור למכור, נכון. הקונה עושה מה שהוא רוצה, לא? טוב, זו שאלה מעניינת. האם זה באמת לפי הדין, לא, אתה שאלת שאלה טובה, אנחנו לא אמרנו מה, כלומר נגיד שעכשיו מוכנים בית כנסת של כפרים, אמרנו שמותר למכור בית כנסת של כפרים, אמרנו זה מותר, נכון? טוב, אז עכשיו, מי שמקבל את הכסף, חייב להשתמש בכסף לצורכי קדושה, נכון? טוב, עכשיו מי שמקבל את הבית כנסת, מה יעשה? טוב, אז זו שאלה מעניינת, לא יודע, אבל הרמב"ם פוסק הלכה למעשה, שכשמוכרים בית כנסת לצד שלישי, צריכים למכור איזה אלטרנטיבה שהוא לא ישתמש בזה למשל לדברים בזויים, כמו בורסקי. או כמו בית מרחץ, או דבר שכזה. זה צריכים לעשות תנאי שכזה. ככה לך תחילה. עכשיו, פה הבעיה היא שמכרו את הבית כנסת. מכרו את הבית כנסת, והוא בכלל, אם היה ממשיך בבית כנסת,
אז בסדר, אז היה פחות שאלה, אומרים בסדר, הם אחרו את זה, אבל הוא המשיך בבית כנסת בן לב אחי, אז טוב, מה שעשה. אבל פה גם אחרו, וגם משמש את זה לכל צורך, בשביל שבאת הבית כנסת נסגר, וכל אלה ששמחה דעתם, ואמרנו ש, שאנשים מכל העולם באים, והנה, אין להם את בית כנסת, איך אתם עושים את הדבר הזה? אז הוא, טוב, אז זה אמיתי לי, אז נותנים תשובה. וההתם דקלחים הבא, זה קלחים, זה ירושלים. של החזקה. תשובה. ההיא בכניסתה זוטה הבאה, ואין הוא עבדו האומרים לו. נכון שמבחינת מיקום בית הכנסת, מיקום בית הכנסת היה בקרח. זה נכון. ואמרנו שבית כנסת שבקרחים לא מוכרים. אז איך מכרו את הבית כנסת פה? מכיוון שזה בית כנסת קטן שמיועד לציבור מאוד מצומצם, שאותו ציבור שהם התרסיים, עובדי הנחושת, עשו את זה לא לכל העולם כולו, אלא ההפך. הם עשו את זה בגלל שהם יודעים שאנשים לא רוצים להתפלל איתם, בגלל שיש להם ריח לא נעים. יכול להיות שחדל להיות שם עניין גם. אז אולי חדל להיות שם עניין, אבל מה שכן, מה שהכי חשוב, זה לא לכל העולם. אדם עכשיו בא עם המשפחה, בא מרעננה מה ילך לבית כנסת התרסיים? זה מקום אחרון שהולכים, אני מתאים ללך לבית כנסת נקי ומסודר וזה, מה איפה בית כנסת התרסיים? לא ילכו לשם, אז זה לא על דעת כל העולם כולו, אז היום אותנו למכור את זה, מובן? כלומר, וזה מה ששאלת בהתחלה, בכל מקרה ומקרה צריכים לדון בגופו של עניין. צריכים לדון ולעיין בדבר כדי להבין מותר, אסור, מה ששאלת במתנס וזה, הנה, אף פי שזה היה בקרח בירושלים, אני מותר למכור את זה, למה? זה לא נועד לכל העולם, זה נועד להם, לתרסים, אולי התרסים עזבו ויצאו ויוכלו למקום אחר, וכבר לא היה מניין, כפי שאמרת, נכון? בעולם יש סברה שאומרים, רגע שמוכרים בית הכנסת, ובונים במקומו, חייבים לקנות מקום אחר, כאילו להחליף את הבית הכנסת. לפני אפילו שמוכרים, נכון, כן. אז אנחנו נלמד כל דבר ודבר, כלומר אתה שואל שאלות טובות, אבל אנחנו כאילו בסוגיה הבאה אנחנו נדון עוד ונלבן את הנושאים. טוב, אמרנו כמה קושיות אנחנו נקשה בחלק השני? שתיים. טוב, אז עכשיו עוד קושיה, קושיה ראשונה אנחנו תירצנו, קושיה שנייה, מטיבי, שוב פעם אנחנו מביאים פה בלייטה. כתוב בפרשת מסורה, כתוב בבית ארץ אחוזתכם, אני אביא לכם את כל הפסוק, כתוב, כי תבואו אל ארץ כנען. כן? לא כתוב אצלכם בגמרא, אבל זה הפסוק השלם. כי תבואו אל ארץ כנען, אשר אני נותן לכם לאחוזה, ונתתי נבע שרעת בבית ארץ אחוזתכם. זה הפסוק השלם. מה קרה? יש דין של שרעת, הבתים. שרת הבתים, זה דבר מיוחד שקורה רק בארץ ישראל. למה כתוב? ונתתי נר השרת בבית ארץ אחוזתכם. כן, והכהן בא ורואה את הצבע מנשק הערורות, הדנדמות, כן? והוא בסדר, ולפעמים צריכים להרוס את כל הבית. טוב, אומרים, זה הלשון הרע. בסדר, אדם דיבר לשון הזה, אז הבית שלו הולך. אוקיי, בסדר. אז מה קורה? זה... מכיוון שבארץ ישראל יש קדושה מיוחדת, אז יש דין של, יש דבר שכזה, אבל אם למשל בארצות הברית, בסין, לא יודע, זה אין דברים שכאלה, יש רק פה. טוב, כשיבנה בית המקדש ושוב פעם יהיה נבואה, אז גם יהיו הדברים האלו. אז אומרים ככה, כתוב, בבית ארץ אחוזתכם. מה אנחנו אומרים מהפסוק? אחוזתכם מטמא בנגעים. ואין ירושלים מטמאה, זה לא מטמא, ירושלים זה עיר, עיר זה נקבה, נכון? כן, עיר גדולה, אז ואין ירושלים מטמאה בנגעים, ככה כתוב בברייתא. הברייתא אומרת, למה בית ארץ אחוזתכם ללמדנו מתי יש הדין הזה, מתי יש התופעה הזאת של שרעת הבתים, שזה תופעה פלאית, זה פלא כזה, זה סוג של נס, מתי יש את זה, אם זה במקום אחוזה? מה זה מקום אחוזה? מקום שנחלק בין השבטים, הרי אתם יודעים, כשיהושע בן נון בא לארץ ישראל, הוא כבש את הארץ. אחרי שהוא כבש את הארץ, הוא עשה גורל, והוא חילק את הארץ על פי הגורל. נכון?
עכשיו, מה שהיה חלק מהגורל של יהושע בן נון, שזה אחוזה שמה, יכול להיות תופעה צרת הבתים. אבל מקום שזה לא אחוזה, מה זאת אומרת מקום שזה לא אחוזה? ירושלים, שזה לא אחוזה, אז זה לא. אז בירושלים לא יהיה התופעה הזאת של שרת הבתים, יש מחלוקת. אנחנו רק בהתחלה תבר את זה, אנחנו נראה עכשיו שרבידה חולק על זה, אבל אני קורא את זה שוב פעם, שכולכם תבינו, שוב פעם. ירושלים לא הייתה אחוזה לאף שבט? ירושלים לא אחוזה? אז לפי השיטה שאנחנו עכשיו קראנו, לא. היה לכל עם ישראל, כן? אוקיי, שוב פעם. בבית ארץ אחוזתכם, כך כתוב בפרשה. מה אני לומד בפסוק אחוזתכם? אחוזתכם מטמא בנגעים. אחוזה יכול לקבל טומאת נגעים. כלומר, הבתים שבתוך האחוזה יכולים לקבל טומאת נגעים. ואין ירושלים מטמאה בנגעים, אבל הבתים שהם בתוך ירושלים, ירושלים זה עיר שזה לא אחוזה ושזה לא חלקו אותה בין השבטים, לפי השיטה הזאת שאנחנו עכשיו לומדים, אז היא לא מתמאה בנגעים, היא לא מקבלת טומאת נגעים. אמר רבי יהודה, רבי יהודה חולק. זה הכל זה חלק מהברייתא, אנחנו עדיין בברייתא. רבי יהודה אומר, אני לא שמעתי, אלא מקום מקדש בלבד. אומר רבי יהודה, לא, מה? מה הדבר הזה? ירושלים כן החלק בין השבטים. חלק מירושלים זה שבט יהודה. חלק מירושלים זה שבט בנימין. אז מה אפשר ללמוד מארץ אחוזתכם? בית המקדש, נכון. בית המקדש זה לכל עם ישראל. אז בבית המקדש לעולם לא נראה תופעה באחד מלשכות בית המקדש שנראה את התופעה הזאת של טומאת צרעת, צרעת הבתים. זה לא נראה, צרעת הבתים. אבל בשאר ארץ ישראל ואפילו בירושלים יכול להיות צרעת הבתים. טוב? טוב, אנחנו, לא, אנחנו לא נסיים, נגיד איזה משהו על פרשת השבוע, פרשת בו, כן. אני אומר את זה היום, למשל, יבוא היום שאנחנו נצטרך לעשות אותה בחירה, אותה בחירה. הלום בפרשת בו, זה יהיה דבר, עניין של ממש ביטחון בקדוש ברוך הוא. ולפעמים, מבחינה טבעית, אדם רוצה לפסוח על שתי הסעיפים. זה דבר הכי טבעי. אבל זה לא הולך. כשאדם בוטח בקדוש ברוך הוא לא יכול להיות גם פה וגם פה. אז בואו ולמדו בפרשת בו. בני ישראל גרים במצרים, יש שם ממשלה, יש שם שוטרים, יש שם חוק וסדר. וכתור אזרחים מצריים, אנחנו, נכון, היינו עבדים, אבל יש גם פה איזה עניין של סדר, שנהנים מהסדר. עכשיו, מה קרה? במצרים גם היה עבודה זרה. והעבודה זרה, זה משתנה לפי העונות. העונות משתנות, העבודה זרה משתנה. לפעמים יש כוכב מסוים בשמיים, אז עובדים את הכוכב הזה. לפעמים זה עונת השמש, אז עובדים את השמש. לפעמים עונת היאור, כן? כשהיאור עולה על גדותיו, אז כולם מזבחים ומקטרים ליאור. טוב, בסדר, זה עובדי עבודה זרה, זה אנשים טפשים ורעים, כן? אסור לרחם עליהם. טוב, מה קרה? אז בימי יציאת מצרים היה המזל תלה. מזל תלה היה חזק מאוד, וכולם מקריבים קורבנות למזל תלה. אז מה קורה? אנחנו, עם ישראל כולנו, היינו עובדי עבודה זרה, אנחנו היינו מאמינים בדברים האלו. בא הקדוש ברוך הוא אומר, לא, זה לא ככה. או שאתם מאמינים במזל תלה, או שאתם מאמינים בקדוש ברוך הוא. בסדר, אז אנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא. אנחנו לא נסבח זבחים לכבודו של מזל תלה. לא נעשה את הדבר הזה, אומר לו, זה לא מספיק. מה זה לא מספיק? אני רוצה שתיקחו את הכבשים, שזה התלה, ושתשחטו אותו. תשחטו אותו, באותו לילה, באותו לילה. סליחה, השחיטה זה לא בלילה, הלילה זה אוכלים את זה. השחיטה זה בחסות היום. טוב, אז יש יהודים שהיה מאוד לא נעים הדבר הזה, הלא אדם מאמין בעבודה זרה,
פתאום אתה אומר לו, תקח את העבודה זרה שאתה מפחד ממנו ותשחט אותו ותעשה את זה באור היום. אחר כך אומר, בסדר, אז נעשה את זה, נעשה את זה בשנאה. למה נעשה את זה בשנאה? בכל זאת המצנים כולם פה וכולם לא רוצים להתחכך איתם. אומר, לא, אני רוצה שתעשו את זה, שכולם ידעו. אז מה תעשו? דבר ראשון, תעשו משווי גדול, כן? מנגל, מה שאתם אומרים בעברית המודרנית, מנגל, כן? אז זה תעשו סלי, עשו לבשל את הקורבן, אתה צריך להיות סלי, למה כולם מנהלים את זה? עוד, ועשם לא תשברו בו. יבוא מישהו, יגיד, מה אתם אוכלים? זה פרה, איפה פרה? זה עצם לא תשברו את זה, אז זה רואים, זה כבש שלם, כל השלט שם. טוב, מה עוד? תיקחו את הדם ותשימו את זה על המזוזה מבחוץ, שכולם יראו שאתה, הנה, האלוהים שלהם נשחט. כלומר, יהודי צריך להגיע להחלטה. הוא רוצה את, את ההשכחה של מזל תלה, של המצרים, של פרעה, או הוא בוטח בקדוש ברוך הוא ורוצה שהקדוש ברוך הוא ישכיח עליו. זה השאלה. וזה הקורבן פסח. מה פירוש המילה פסח? פסח. פירושו, לא מה שאתם חושבים לקבוץ, אלא פסח פירושו לשמור. וזה הטעם של ליל פסח קוראים בתורה, הליל שימורים, על שם הקורבן פסח שאוכלים בלילה, ובזכות זה הקדוש ברוך הוא שומר על עם ישראל מכל צרה וצוקה. ובהקשר הזה נסיים במה שאנחנו רואים, למשל ארצות הברית, שזה אמריקה, זה... לא צריכים להגיד יותר, America is America, נכון? אין דבר יותר. זה חברים הכי טובים של עם ישראל, כן, ידידים הכי טובים. והנה אנחנו רואים דבר מזעזע. מה הדבר המזעזע? אנחנו רואים שיש פה ראש ממשלה, ולא צריכים להיכנס לפוליטיקה, יש אוהבים, אולי פחות, לא חשוב, זה לא מעניין אותי. אבל מה שכן ברור, יש פה ראש ממשלה ששחרר ערבים שרצחו יהודים באכזריות, והראש ממשלה שחרר אותם, והוא לא קיבל שום דבר בשביל זה. איך זה יכול להיות? אז זה ברור לחלוטין שהייתה פה איום נוראית. אגב, אני לא מדבר נגד הראש ממשלה, שלא תבינו, חס ושלום, אני לא מדבר, אני גם לא מדבר פוליטיקה, חלילה חלילה, אני דווקא אוהב את הראש ממשלה, אבל זה לא, זה עניין שכל אחד ישתמש בשיקול דעתו, וזה לא, אני לא קופה את דעתי, זה עניין אישי מאוד. אני לא חס ושלום מדבר נגד הראש ממשלה, אני מדבר נגד ארצות הברית, שברור לחלוטין שהיא שמה איום בלתי נסבל על ראש ממשלה ואמרה לו, או שאתה משחרר את המחבלים שרצחו יהודים חפים מפשע, או שאנחנו נממש את האיום. אז מה זה מלא לכם? שעם ישראל מגיע לפינה שהוא צריך להחליט. אנחנו רוצים את ההשכחה של ארצות הברית, של אירופה, של זה, של זה, או אנחנו רוצים את ההשכחה של הקדוש ברוך הוא. זה לא יהיה תהליך קל, אבל באיזשהו שלב אנחנו נהיה כמו היהודים במצרים. לא יודע מתי נגיע לשם, אנחנו נגיע לשם, שאנחנו נצטרך להגיד לאומות העולם, enough is enough. אנחנו סומכים על הקדוש ברוך הוא, אנחנו ניקח את הפסח ואת העבודה זרה, ואנחנו נשרוף את העבודה הזרה, ואנחנו נאכל את העבודה הזרה, ובזכות שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני השיחנה, בזכות זה הקדוש ברוך הוא ישמור עלינו ונראה בביאת משיח סדקנו, במהרה בימינו, אמן, כן יהיה רצון. אמן, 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 אמ